אוקיי, אז ככה. NPX, Create, React, React App, כן. React App, רווח השם שאנחנו רוצים לתת לה, למשל My App, מינוס, מינוס, Template, רווח TypeScript. בסדר? רוצה להתקין? יש, אין בעיה. הוא חדש? כן, כנראה. אוקיי, בסדר. הבנת אותו ישר שהוא דיבר על הקאפ, כי כתוב קפיטל לטר. רק לקרוא, רק לקרוא. אתה מכיר איזושהי ספרייה שעושה את זה יותר מהר? מיט. מה אמרת לי? איזה? מיט. אני לא משתמש בה. וזה גם יצא יותר קטן? אם זה כזה מה? לא בדקתי. כי אני כאילו לא השוויתי גם פרויקטים. את הבנדל בקצה. ריאקט יוצא סדר גודל של משהו כמו 300 מגה. משהו כזה. לא משנה. לא, לא, זה הקובץ הראשוני. הקובץ הראשוני, אני לא יודע, אני דיברתי על הביל. ביל, לא, ביל קטן, כן. ביל זה חסית קטן. כן, ונכון, יש ספריות שיודעות לעשות את זה יותר קומפקט. אני עושים את זה. כן, נכון. אוקיי, CD ו-NPM Start. לא, אתה יודע, כאילו, השתמש לי איזה פעמיים, זה משהו מאוד ספציפי. יופי, מנהם. ואיך לעשות את זה. יאללה, אז תסיימו רגע את הדיונים. בוא נעשה, יאללה, בוא נממש. כן, הוא כבר סיים, זה אפשר גם להקטין. כבר הבנתם את הרעיון. אחרי שעושים כמה פרויקטים ברידאקס, פתאום ה-actions ו-reducers וכל המונחים האלה נהיים ברורים. אפשר לשים אותו בצד. אז אנחנו פשוט יוצרים בתוך source, אני עושה קובץ שאני קוראת לו store, כמו שהיינו מקודם, נקודה TS, מתקינה את הספריות הנחוצות. npm i redux at redux כותבים אותה at redux js toolkit at redux js slash toolkit and toolkit ו גם יהיה לנו עוד דבר אחד שאנחנו נצטרך, React, Redux, בגלל שאנחנו עובדים עכשיו עם React. Redux, Toolkit ו-React Redux.
איזה טעות היה לו להשאיר פתוח את הקובץ מקודם. אני קופי פייסט. ריפורט. רידבקס. טוב, מה הדברים שצריך לשם? קונפיגר סטור. קריאט סלייס. קריאט אייסינג טנק. ופיילוד אקשן. אותו דבר בדיוק כמו מקודם. יכולתי לעשות לזה קופי פייסט, אבל שלא השארתי פתוח. אינטרפייס, אתם יודעים מה זה, אבל זה אותו דבר, כן, חבל לא להעתיק, יש כל כך הרבה דברים להעתיק. טייפס, כל הדברים האלה אני יכולה להעתיק, חבל לא לעשות את זה, בואו ניקח את הטייפס ישר מפה, נזרוק אותו בסורס, מה עוד, נסתור, מפה, כל אותו דבר, מפה כל זה אותו דבר, אוקיי, הכל אותו דבר, רק צריך לזרוק לפח. אם אתם לא רוצים לעשות יותר מסלייס אחת, אפשר לשים את זה בפח. בו סלייס. בו A, בו V, וכאן אנחנו נקרא לזה Reducers. סלייס. אחת, ככה. זה לא צריך. אתם רוצים שאני אשאיר את זה? כדי שיותר נשאר. נשאיר שיהיה דוגמה למה אם רוצים יותר מסלייס אחת. עוד מה השנייה? איפה יש? אוקיי, היא נמצאת בקובץ אחר. יופי, עכשיו אנחנו יכולים לעשות את הלואודינג הזה. אפילו אפשר אולי טיפה מהלוגיקה של הקוד לקחת מפה. בטח זה לא, כן, את יכולה לקחת את הכל, פשוט להכניס את הקייס לתוך סטייק ואת הסטייק לרנדר. ב-use state רגיל, לקחת את הקייס, בוא נגיד שזה לואודינג, את עושה set case whatever loading, לרנדר אותו בעצם. שנייה, לא יודעת אפילו איפה אתה. בוא נמחק את כל זה. שמעתי state, לא state. רצית שאני אשאיר את הספינר הזה? לא חובה. אין לי חיבה מאוד איך את הספינר. לא, נשאיר אותו. רק איפה הוא, לוגו, וזה, באימג', באימג', כן, וזהו, עד פה. אתם רוצים הפסקה? כן. אוקיי, טוב, יאללה, הפסקה? כן, כן, פה הפסקה. אנחנו ממשיכים, אז יש לנו כרגע, יש לנו אפליקציה שיש בה את הלוגו הזה, ואנחנו רוצים שהוא יהיה מוצג רק בזמן הלואודינג, ומעליו גם יהיה כתוב את המילה לואודינג. אז בואו נעשה H3, יהיה כתוב בתוכה לואודינג, טה-טה-טה, ככה, ואת כל זה נכניס בתוך div. ולזה ניתן class name loading div
אנחנו נותנים איזשהו משתנה ונקרא לו should show, אז const should show loading div set should show loading div מצב התחלתי זה false on import f alfarsali משתמש בערך מתוכו כאן, נעשה כזה, כל הדיב הזה נכנס לתוכו, ונשים לפניו שוט שוב לודינג דיב, אמפרסנד אמפרסנד והדיב. אוקיי? קלאסי. אז יש לנו פה רק עם ה-should show loading div, אם הוא היה בהתחלה true, אז היינו רואים את זה, ובגלל שהוא false, לא רואים. יופי. אז בהתחלה מתחילים את זה ב-false. אחרי זה, אם יש לנו את האיש, אם כבר יש לנו את הדאטה, אנחנו מביאים רק איש אחד, נכון? כן. אז אם כבר יש לנו את את הדאטה של האיש הזה, אז בואו נעשה ככה, מתחת להדר, main content, דיב, נעשה את פשוט, דיב, כאן אנחנו נציג את הדאטה של האיש הזה. H3 כפול 3. על אחד אנחנו נשים את ה-first וה-last name שלו, אז const person, the person, set, the person. האמת שאני לא צריכה לעשות set, אני לוקחת את זה לוקחת את זה מה-state. נכון? פשוט תיקח את זה מהסטייט. זה כל הרעיון. ואז, אז רגע, אז צריך עכשיו לעשות אימפורט לסטור. אימפורט לסטור, אני פשוט חושבת הצעד קדימה, אימפורט סטור פרום ויש לנו שם גם פאץ' פרסון דאטה, זה כבר השלים לי וזה יותר מדי לכתוב, אז נעשה קודם את הפרום שהשלים, פרום התיקייה הנוכחית נקודה סלש סטור. סטור. עשינו פה אקספורט לסטור, אז למה לא? זה משהו אחר, בלי קשר, פשוט לא כתבתי כאן כלום. וזה. אוקיי, עכשיו פסיק. fetch person data. נשתמש ב-use effect, ובזמן שהקומפוננט שלנו עולה, נקרא לפונקציה שמביאה את ה... שעושה את ה-fetch הזה. כן. אז נכתוב רגע כפונקציה נפרדת, const fetch data. קוראים לו dispatch, store dispatch.
ואיך קראנו לפונקציה הזאת? פאץ' פרסון. אנחנו נבצע קריאה לפונקציה פאץ' דאטה מתוך יוז אפקט, UEF. עושה כאן את התוספים. אם כותבים use ו-e גדולה, אז היא נותנת הסניפט. איך? use ו-e גדולה? לא, לא, זה כמו שכתבת עכשיו, פשוט. תמחקי רגע. כן. עוד אחד אחורה. c גדולה. כן. הציון נותן. כי יש לך את זה. React. בדיוק, בדיוק. React. חשבתי שזה בלתי נתפס. לא. מחקו לי את הכל. מאוד אני צריכה פה React Snippet, וגם זה בדרך כלל צריך בסימפל React Snippet, גם זה אחד שתמיד אני מתקינה אותו, שיהיה. עכשיו אני יכולה לכתוב UEF ככה. והנה אז כתבתי. זה סניפט נחמד. טוב, אז כאן אנחנו נקרא לפאץ' דאטה. ואנחנו צריכים גם לעשות סאבסקרייב. יותר נחמד, במקום לעשות את הפאץ' דאטה פה, בואו נעשה את זה עם כפתור, שיהיה לנו שליטה על זה. נשים את הכפתור להתחלת המסך. React זה on click עם C גדולה. יופי, ואז כל פעם הוא יעשה fetch, ואז בתוך use effect אנחנו רק נעשה subscribe. סאבסקרייב, ניקח את הסטייט כמו מקודם, const the state מקבל store נקודה state get state. ואת האיפים מהתוכנית הקודמת. עכשיו אנחנו רוצים לעשות ככה, switch. סוויץ' להאם הסטייט שלו עכשיו זה לואודינג או הסטייטים האחרים שנתנו, בואו נזכר מה הם היו. דן. דן לואודינג וריג'קטד. כן, איפה זה היה? הנה. דן לואודינג וריג'קטד. זה סוויץ'. דה סטייט. נקודה, reducer, slice 1, נקודה, fetching data stage. חבל שלא נתתי לו להשלים לי את הסוויץ'. ונעביר את זה לפנימה. אוקיי. סוויץ', loading. אם זה loading, אז אנחנו רוצים לעשות את הבחורצ'יק הזה, set should show loading div לטרוק. וברייק.
יאללה, בוא נמשיך את הלוגיקה של השניים האחרים. אם זה קנדים. קראנו איזה משהו אחר. אם זה דן. דן, נכון. אלו, או לאודינג, או דן, או ריג'קטד. אז זה פוסט. נכון. אז לא צריך יותר להראות לאודינג. לפני זה, בהתחלה במצב לאודינג. אחרי זה הוא יהיה או דן או ריג'קטד. אז גם פה זה גם לא צריך יותר, כי אנחנו יודעים מה קרה. עכשיו, פה אנחנו צריכים להגיד, אם זה דן, אז בוא נראה את האזור על המסך שמראה את התוכן של האיש. ואחרת, אנחנו נראה תוכן שאומר, Oh no, we got some problem. אז זה יהיה המיין קונטנט, ואז כאן אנחנו נשים אותו גם קונדישונל דיספליי, ככה. שוד שואו מיין קונטנט. הסוגר צריך להגיד לך מעט. בטוח, רגע, שנייה, אני רק אסיים את זה ותגיד לי מה להזיז. הסוגר הזה. זה? כן, צריך להעלות אותו. אוי, נכון. תודה, טוב ששמת לב. should show main content, בוא נעשה כבר על הדרך, נעשה את ה- should show error. should show main content, פסיק, set should show main content. נקבל use state של בהתחלה false, כולם יהיו בהתחלה false. ואחרון יהיה should show error. זה יהיה דאטה של האיש, ודבר אחרון, זה יהיה זה. אמפרסנד, אמפרסנד, ו... זה הבעיה שכשכבר כותבים קוד בצורה כזאת של ה-conditional display, אז הוא מפסיק לעשות השלמות של הקוד. בגלל זה יותר טוב לעשות את זה, ואחרי זה להכניס. אחרי זה, אחרי זה נכניס את זה פנימה. האמת שפה לא צריך יותר מדי, זה נגיד H3, שבתוכו אנחנו נגיד, we got problem loading or fetching data, ואפשר גם לקחת את ה-error אם רוצים. אוקיי, עכשיו אנחנו צריכים לקחת מהסטור. נקודה get state. נקודה. this state, איך קורא לזה? לא, best state. זאת פונקציה get state. היא לא אובייקט. נכון, זאת הבעיה. נכון. עדיין בעיה רעה? אולי כי לא סיימנו את זה, אולי כי שמתי פעמיים סוגריים מסולסלים. איבדת סוגריים? לא צריך פעמיים סוגריים מסולסלים. מספיק פעם אחת. זה לא אנגולר. זה לא אנגולר, בדיוק. בוא לסיבה. אז כאן אנחנו צריכים, איך קוראים לו? קוראים לו דה פרסון.
נקודה. פרסט. מה הוא דואג שהוא לא קיים? Does not exist in type or dear cells. הוא צודק. כן? כן, כי צריך get לקלוט state. את מה שמגיע מזה, זה לא get state נקודה משהו. צריך לקלוט את נגיד להגיד x שווה store נקודה get state, ואז x נקודה בפרסים, לא? לא, זה אף פעם לא משנה. רגע, בוא נחשוב. לא כל הכבוד. אפשר רגע, אפשר לעשות את זה בשלב של של אלה. כשהוא הביא את הדאטה. כאן, בדן. לשמור את זה בסט? כן, בדיוק. לשמור את זה בפרסון. הנה כאן, קונסט. ופרסון דאטה סט פרסון דאטה כאן your state שבסופו של דבר אנחנו מבטיחים שיהיה בו פרסון. ואז כאן אנחנו עושים, בתוך דן אנחנו עושים set person data, set, set, לא רוצה להשלים, the person data, לא, כן נשלים, set the person data, ואז כאן אנחנו יכולים לגשת אל ה-state. עכשיו, מה אמרת מקודם? למה לא יכולתי לגשת אליו? אני לא חושב שזה היה משנה, כאילו... חשבתי שהיה צריך לקלוט. אני יודעת מה, לא עשינו נקודה אפ. רגע, סטור, נקודה. תראי רגע מה הוא get מעלה state. בהשלמה אחרי סטור, get state. לא, כאן זה אמור להיות אפ. נקודה. זה מה שהיה לנו מקודם. גם, אוקיי. אבל בכל מקרה, זה לא המקום לעשות את זה. המקום לעשות את זה זה פה. בדיוק כמו שעשינו בתוכניות הקודמות. כן. תוכניות הקודמות זה היה const state. נקבל store get state. ואז אפשר לעשות כאן. That's the person data, person, the person. First, the state. Nekuda, up. Nekuda, the person. נכון? זה כל זה. כן, אבל למה הוא לא משלים? איזה סוג אמרת ה-use state הזה, איזה סוג, איזה טייפ? ה-set person data. אמרתי שזה person, אמרתי שזה person, שבהתחלה נותחל ב... אפשר לתת לו null, לא, רק undefined. לא, זה ככה. ככה, ואז אפשר לתת לו undefined, אפשר לעשות זה גם עם נעל ועיקרון. אוקיי, ככה. עכשיו פה, set a person data, מה היא מקבלת?
מקבלת פרסון, נכון? אז פרסט, יכול להיות שזה סתם אדום, רק כי לא השלמתי את הכל. פרסט. country or location. זהו, בגלל זה. אומרים היום את זה. נכון, אז הנה עכשיו אנחנו נכתוב את מה שרצינו, יהיה לנו אולי השלמת קוד. death state נקודה arc נקודה לא משלים. זה לא משהו, זה לא נכון. כן, זה אומר שמשהו כאן לא בסדר. בוא נזכר רגע איך עשינו דף מרגע שזה עבד טוב. באקסרסייז, בסופו של דבר סיימנו אותו, זה היה בסדר גמור. קראנו לו רד שתיים רד אחד ולא אף? אצלנו גם? או, בדיוק, זה מה שהיה חסר, צודק. בדיוק, זאת הבעיה. אז death state נקודה reducers, הנה reducers slice אחד. יפה מאוד. נקודה, ומכאן הוא לוקח up, נכון? רגע, עוד הפעם. לא, זה ה-up, זאת הייתה הבעיה. שאני נתתי לו את זה, וזה לא רידקס טולקיט נתן לו את השם הזה. כן, שהשמתי אותו, והוא לא השם. רדיוסר סטייס אחד, נקודה דה פרסון. או, שלום. נקודה פרסט, ו... זהו, כל האחרים יהיו אותו דבר. אז אנחנו צריכים לעשות זה אולי אחרי שעשינו סט לפרסון, כדי שזה לא יהיה לנו איזושהי שנייה כזאת שרואים תוכן ריק. ואני חושבת שסיימנו, רק should show, זה צריך קצת לשחק איתו. סט should show בדיוק, צריך... זה לואודינג, מה אני רציתי? לא לואודינג, פה... אם זה דן, אז צריך לעשות סט should show main content true. ואם זה אירו... ואת זה פולס. אוקיי, שני אלה פולס זה טרו, עוד פעם כאן את הלואודינג הסתרנו, את המיין הראינו ואת האירור, כי אם אנחנו נלחץ כמה פעמים על הכפתור לעשות עוד הפעם ועוד הפעם פאץ' לפרסון, אז לפעמים יהיה שגיאה ואולי לפעמים יהיה הצלחה, אז צריך לטפל בכולם בכל המקרים. ובלואודינג שני אלה צריכים להיות פולס. Set should show error ו-main content, שניהם צריכים להיות פה פולס. ליתר ביטחון צריך בכל אחת מה... אופציות, בגלל שיכול להיות שנלחץ כמה פעמים על הכפתור, אז המצב ישתנה מהצלחה לכישלון ולואודים. שאלה 29. 29, כאן. מה לעשות איתה? רק אם הייתה הצלחה, אני צריכה לעשות סט ליוזר החדש. אם לא הייתה הצלחה, אין לי מה לבדוק את היוזר. הוא כאילו לא עדכני, אין לי מה להראות אותו. זהו, אתם חושבים שסיימנו את הלוגיקה? אני חושבת שכן.
מה אתם אומרים? אוקיי, רק בסוף, אני רק הערה קטנה, אנחנו נצטרך לעשות, פה עשינו את הסאבסקרייב, זה ירוץ לנצח, אז אנחנו צריכים מתישהו לעשות לזה אנסאבסקרייב. כן, צריך לעשות לזה בדיוק. עשינו את זה בריטרן שלי. בריטרן, נכון. בריטרן עושה את זה. אוקיי, אני פותחת טרמינל חדש, מריצה את זה עם נודמון, ובואו נראה. רגע, אני לא צריכה להריץ את זה עם נודמון. לא צריכה. זה כאן. לא, לא, זה כבר רץ, זהו. לא, אני כבר רצה. זהו, שכחתי שאני כבר בריאקט. יופי, אז בואו נראה את זה בדפדפן, אם זה עובד. יש שבעה, יש שבעה. כן? יפה. יאללה, בוא נעשה קליק, נראה מה יקרה. מה הוא רוצה? בוא נראה שבאמת משהו קורה אם חיברתי את זה ל-fetch data. Inside fetch data. זאת אומרת שהוא עשה dispatch ל-fetch person data. ב-use effect עשינו subscribe לגלות כל פעם שיש שינויים, ואם הפונקציה הזאת היא רצה היא הייתה אמורה לעדכן. תראי לפי האלמנטים בכלי המפתח, כי אז את תראי מה רונדה. רק הבנתי מה אתה אומר? רק ההדר, ההדר כן, ההדר זה בשלב של הלואודינג. ההדר זה בסדר שהוא רונדר, הבעיה שאין בו כלום בפנים, וזה בסדר, והוא אמור להיות לא. נכון, את זה עשינו בפולס. כן. זאת אומרת, כולם נשארו בפולס. כולם נשארו בפולס, בואו נראה אם יש כאן איזושהי שקיעה. The person data, זה נראה קצת חשוב, is assigned value, but never used. שורה 11. The person data, לא השתמשתי בו למטה. אבל גם ה... היינו עוד לראות את הלוגים. נכון. איפה זה? כאן... זה. כאן התכוונו לשים. זה, נקודה. פרסט, התכוונתי. נכון. אז ככה אנחנו רוצים לשים את זה וליד זה לידו את הלאסט. מתחת לזה אימייל וקאנטרי. טוב, עכשיו הוא כבר לא מתלונן על זה, ואנחנו נראה זו שלנו, fetch data, וזה לא השתנה. זאת אומרת שהסאבסקרייב הזה כאילו לא רץ. הסאבסקרייב נראה לי לא רץ. אז היא לא בלעד הסטייק בהתחלה.
בוא נעשה שני לוגים, inside use effect ו-inside subscribe. נכון שזה לא רץ? לא, זה רץ. לא, זה לא הגיע, אבל זה. לא הגיע, use effect לא רצה. את צריכה לראות את זה בקונסול בווב. לא פה. זה לא יפה לך כאן. כן, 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 הכל בסדר. זה כבר תוכנית חמישית שלנו היום. הכל בסדר, אני מכיר את זה, המוח כבר... יופי, אז יש לנו את הפעמיים, יש לנו את זה פשוט כי לא שמנו באינדקס TSX על זה, על זה, באמת קצת מבלבל כשהולכים לעשות את זה. יופי, אז הנה inside use effect נכנס לפה פעם אחת, אבל הוא לא נכנס למתודה הזאת, כאילו הוא עושה סאבסקרייב אבל היא לא נקראת אף פעם. בואו נציץ איך עשינו את זה לפני רגע שזה עבד, אולי נגלה מה הייתה הטעות. סאבסקרייב. בואו נשים שנייה את הסאבסקרייב הזאת בהערה, נשים את הסאבסקרייב הקודמת. אולי זה ייתן לנו קצת אור על מה לא עובד, למה. ב-State, Reducers, Slice 1. Reducers, Slice 1. אוקיי. נכון, סגרתי, סגרתי, סגרתי. Use effect נקרא סאבסקרייב? לא. Use effect מריץ את כל מה שנותנים בעיה. לא, כי פשוט, אתה נראה כאילו שאתה מתחיל לעשות סאבסקרייב אחר. לא, אנחנו בתוך use effect, הקוד שנמצא בתוך use effect מורץ, פשוט מורץ. ואז בקונסול, inside use effect, ואף פעם הסאבסקרייב לא נקראה. הסאבסקרייב לא נקראה, זה אומר שאף פעם לא קראנו לדיספאץ' הזה. תעשי לוג בתוך הפט שפרסמת. רגע, לא קראנו לזה. הנה, inside fetch data, וכאן, אבל זה לא שינה את הסטייט. לא שינה את הסטייט של האיש. זה סטייט, הוא לא באמת... נכון. אז תור נקודה דיספאץ'. פה, בתוך פאץ' פרסון, אתה צריך לעשות לוג. כאילו לראות אם הוא מגיע לשם. כן, נכון. הנה, יש לי את הפאץ' פה. פאץ' פרסון דאטה, בתוך זה, בוא נגיד לו... רגע, עוד פעם, איפה? שנה 29. 29 פה. לא משנה, לא אכפת לה. לטייפסקריפט לא אכפת. לג'אבסקריפט גם לא אכפת. inside fetch data, ואנחנו לא מגיעים לפה, זה לא באמת מדספאץ' את זה. זה לא, למה לא? נכון, אז קודם כל אנחנו יודעים שזה לא מדספאץ' אותו. בואו נסתכל רגע על הפרויקט בסדר, על הפרויקט שזה עבד לנו טוב, זה האקסרסייז הזה.
וכאן מה עשינו? אוהב. מהמם. פעם שנייה באותו יום, אותה שנייה. מה שנייה? לא כתב no wait. כן, כי אז הוא זה, הוא צריך לעבוד עם פרומיס ולא... הנה, זה הפאץ' דאטה הלא טובה וזה הפאץ' דאטה הטובה. זאת הלא טובה, זאת היא לא בסדר. אין לה סינק ואין לה wait. דיספאץ' לפרומיס? כל פעם מתייחסים אליה לפרומיס. היא פרומיס. פרומיס לכל דבר. היא מחזירה פרומיס כי זה טנק, זה... שוב, לא התעסקתי בכלל במנגנון של סטור, אז פחות מדהים את זה. אוקיי, איזה יופי. עכשיו למה כאן זה עדיין לא משנה את זה? אז קודם כל אנחנו רואים, יש לנו פה את הפנדינג, את הסטייט, אבל זה ההדפסות שמגיעות מאיפה. הפנדינג מגיע מסטור, זה מגיע מאפ, זה מגיע מאפ. אני די בטוח שאם תרחיבי את המסך ותעשי את זה שוב, נראה את זה פשוט. זה לא נמצא בתוך המסך, מספיק את הקטן. לא, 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 הוא לא פה, ואנחנו יכולים גם להוכיח שאם כאן אנחנו נעשה לו... תסאבסקרייב, נכון? איפה? למה שאני עושה דבר כזה? זה באמת לא בסדר. מרוב ניסיונות. איזה יופי. לא, זה לא בגלל זה, זה בגלל שאני שמתי פה טרו, בוא נראה שזה באמת בגלל זה. זה לא בגלל זה. אחרת הוא היה מפסיק אחר שנייה. הוא סתם תקוע על הטרו הזה. Fetch data. איזה מהמם. ראיתם? כן, זה שנייה. כל הכבוד לנו. זהו. הצלחנו למצוא את כל הבאגים. זה באמת כל הכבוד. אני שתלתי פה לפחות איזה 5 באגים. אבל זה תמיד ככה. אתה כותב מהר מהר מהר, ואז יש הרבה באגים. אתם מספיקים לראות את זה, נכון? למרות שזה בזום. כי הזום לא תמיד מספיק להעביר משהו. אנחנו מספיקים, לא מספיקים לראות אותו מסתובב. הוא מופיע ונעלם. נכון. הוא אמור להסתובב. אצלי אני רואה ממש סיבוב שלו. זה, כן, כי הזום... תחליט על הקבלים. תשאירו לי מספיק, אתם רואים? עכשיו השאלה איך אני אדע על מה אני לוחץ. אני אדריך אותה. אני עושה פינה, קצת שמאלה למעלה. ותקדור. אוקיי, היה שם כזה כמה מהדוקסים. לא, נתמתי לו. זה מודווית, לא ראה את זה בגלל המחכה. אבל אני כן לא ראה את הדרוש. אצלי זה איתי יותר. זה כזה יותר. אצלי זה כזה נפלא. 15 מעלות הוא מספיק להסתובב. יופי. אפשר להגדיל את הספורט? באפסיס. נראה לי באפ או באינדקס. איפה הטרנספורט? מן הכל למטה. אפ לוגו, כן, אוקיי. וכי פריימס, רוטייט 0 דגריז. זה 360, זה אומר שמסתובב מלא. שהוא ממשיך להסתובב, השאלה באיזה מהירות. הנה, אפ לוגו, אינפינט בשורה 12. 20 סקנדס, אני בטוח שנשנה את זה. כן, נכון, צודק, זה ליניאר, נכון, צודק. זה כמה זמן לוקח לו לעבור מ-0 דגריז ל-360 דגריז, נכון, אתה צודק. נכון, זה בדיוק הפרמטר הזה. אז 5 סקנדס. כשמחפשים בכוח מה להוסיף לה... הנה, ראיתם כמה הרבה? עכשיו כזה. נתן סיבוב. אבל עכשיו יש אצלי בעיה אחרת. הוא מופיע, אז אני פתאום רואה אותו פה. כי אני לא מספיק לראות איזה סיבוב. משהו ברשת למחשב שלך, תמיד היה לזה בעיה. נכון, זה משהו במחשב הספציפי הזה. טוב, יופי. אז בואו נראה אם אפשר לעשות את הקוד קצת יותר נקי, כי ככה עשינו מלא דברים, העיקר שיעבוד, העיקר שיעבוד, העיקר שיעבוד, אז בואו נראה אם יש משהו שאפשר לנקות קצת. Fetch data, אין מה לנקות, זה await, store dispatch. use effect, בתוכה מה אנחנו עושים, זה אפשר לנקות. האמת שאת כל הקונסולוגים כדאי לנקות.
אם אני רוצה לנקות את כל הקונסולוגים, הכי טוב זה ללכת ל-Edit, Finding Files, ולהגיד כאן console.log, ולעשות במקום זה, להחליף אותו, /console. זהו, אז כל הקונסולוגים יעלמו לבת אחת. יופי, זהו, זהו, היה לנו יותר קונסולוגים. אלה שכבר עשיתי עם סלש מקודם, קיבלו עוד סלש, זה בסדר, לא מופיע. יופי, אז זה כבר יותר נקי. מה עוד? סאבסקרייב זה בסדר. ואז אנחנו בודקים מתוך הסלייס הספציפית שאנחנו רוצים להסתכל בתוכה על דבר ספציפי, שזה מה הסטייג' שלו, וכאן משנים אותם לטרו פולס פולס, ואז אם יהיה לנו ארור, בוא נעשה ארור. צריך לעשות ריטרן גם, לעשות קלר, לעשות פייל. נכון, חשוב מאוד, לא לשכוח לעשות את זה. אז אחרי הסטור נקודה סאבסקרייב, אנחנו כותבים ריטרן. אחרי, לא? כותבים את זה בסוף של הקוד שכתוב בתוך הפונקציה של ה-use effect, נכון, בדיוק. אז כאן אנחנו צריכים לספוג את זה לתוך משהו, let my subscription, unsubscribe שלו. אוי, זה כל כך הרבה יותר פשוט, זה רק לשים על זה סוגריים עגולים, אבל זה סינטקס נוראי. אוי, זה גרוע. סינטקס מאוד מכוער. My subscription, unsubscribe. ככה. אני אקרא לו פשוט unsubscribe. זהו. Let's unsubscribe, וכאן מריצים אותו, והוא יעשה unsubscribe. רגע, אבל ריטרן הוא לא אמור להיות מחוץ לסאבסקרייב? לא. כלומר, בשורה 56? הוא מחוץ, כי כאן יש לנו... הוא בתוך הסאבסקרייב. הבנתי אותך, זה בלבל אותי. כאן, זה צריך להיות אחריו. טוב שהתעקשת. זהו. הוא צריך להיות הדבר האחרון שאנחנו כותבים בתוך המתודה שה-use effect מקבל. Use effect מקבל את שני פרמטרים. הראשון זה פונקציה, לא מתודה פונקציה, והשני זה מערך. הדבר האחרון בתוך הפונקציה ש-use effect מקבל בפרמטר הראשון צריך להיות return, ומה שאנחנו רוצים שירוץ ברגע שהקומפוננט מסיים את חייו במערכת. זה התפקיד של ה-return הזה. אז פה אנחנו נעשה לו unsubscribe. אבל אם היינו רוצים שהוא ימשיך להיות subscribe, אז אני יכול לא לשים את הריטרן, נכון? כאילו זה לא... כאילו אני רוצה שהוא ימשיך להיות subscribe. כן. אני יכול לא לשים, כמו שאני משאיר אינטרסט אינטרסט. נכון, הוא יישאר מאזין לכל שינוי קורה. עכשיו בוא נראה. רגע, אבל חכו שנייה. הנה על זה. כן, אז זהו, שכחנו להסתכל על זה. אז כאן זה... זה 100 VH, ופה נעשה אותו רק 50 VH. זה לא יתחבא. יופי. אז כאן, באמת שאפשר להחביא את כל ההדר הזה. בהתחלה הוא loading, ואחרי שהוא מסיים. אם אתה לא נשאם את הסאבסקרייב, תדאג שיהיה פשוט כן, שלא יהיה לך memory leak. כי אחרת כאילו, אתה לא יכול להסתמך באמת שהריאקט יעשה בעצמו unsubscribe. לפחות. לא, בטח שכן. אם אתה שם את זה בתוך ה-use effect בסוף,
אתה עושה את זה. אומר, אם הוא לא רוצה לעשות. אם לא עשה. אז במקרה כזה, צריך לזכור כן. מתי ש... עדיף לעשות את זה כן. כי יכול להיות שזה לא ישוחרר, כי אני אמור אליי כזה. הבסט פרקטיס זה לעשות לזה. יש לנו אופרטור שעושה משהו עם זה, אני זוכר. קראתי על זה. אתם יכולים לשמור את כל הסאבסקריפשן שלך. כן, יש משהו, איזה פייפ כזה. ואז אתם יכולים להשתמש בזה. אבל אני לא, לא, אני לא חושבת, לא, זה לא בריאקט, זה באנגולר אתה מדבר, כן. זה רק יכול שאפשר לפתור, זה נכון לכל דבר שאתה רוצה בך. לא, ברור, אבל זה שאלה כמה כבוד שכך. כן, כמה כבוד. לעשות הוק, לסרסקריפט של זמן, אם אתם צריך, אני צריך את האובייקט שמכיל את ה... אתה בעצם צריך בכל פעם... ממש טוב. תראה, קודם כל אתה צריך לשמור בצד איפה... לא, זה ההוק, זה ההוק, לא, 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 לא להתחכם, זה ההוק. Use effect זה ההוק עצמו. לא לחפש הוק שעושה משהו כמו ש-use effect עושה, כי יש את use effect. לזה הוא קיים. Use effect, התפקיד שלו זה איתחול וניקוי. נכון. Use effect זה... בקיצור, לעשות unsubscribe וזהו. נכון. נחיה בשלום עם זה. זהו. טוב, יאללה, רוצים תרגיל? אפשר, יאללה. אז התרגיל שלנו הוא ככה, וזה תרגיל סופי, כאן כבר יש לנו את כל הפעולות הנדרשות, עכשיו זה יהיה רק לתרגל את זה בצורה יותר חכמה. אז רגע, יש לי את התרגיל הזה כתוב. ליצור אפליקציית ריאקט. בסטור שלנו אנחנו נחזיק פרטים של 50 פרסונים שנביא מה-API שלנו, וגם רשימה של אנשים מועדפים, יהיה לנו את הפייבורייט. נגיד, תמיד אנחנו משתמשים ב-API הזה כדי להגיד אנשי הכנס, אז אנחנו רוצים לראות מי המועדפים עלינו, אלה שאנחנו רוצים ללכת לראות את הטוק שלהם. אז כל אנשי הכנס יוצגו במסך הראשון, בלחיצה על אחד מהם נועבר למסך הבא, שבו יוצגו פרטים נוספים על האיש. במסך השני יהיה כפתור שכשנעשה עליו קליק, אז זה יוסיף או יסיר את האיש הזה מרשימת המועדפים. אם מישהו ברשימת המועדפים הוא מוצג עם קו גבול אדום, סביבו במסך הראשי. זאת אומרת, המסך הראשי יוצגו כל האנשים, ורק אלה שכבר התווספו בעבר לפייבוריטס, הם יוצגו עם קו אדום מסביבם, גבול אדום. אז מה חדש פה לעומת הדוגמה החמישית שעשינו, שזה בעצם הדוגמה מרגע, כן? במקום להביא פרטים של איש אחד, נביא 50, הפאץ' קורה בעצמו בתחילת ריצת האפליקציה, ולא בגלל שהמשתמש לחץ על כפתור, והמשתמש יכול ללחוץ על הכפתורים שגורמים לשינוי בסטור, שזה okay. בעצם במסך אחר, זה מסך מספר 2. אוקיי? Okay? Okay. נתחיל את זה ביחד, ומה שלא נעשה כאן, נעשה בבית. אוקיי. יאללה. נחזיק את האפליקציה הקודמת פתוחה, כי יהיה לנו הרבה קוד לעשות לו קופי פייסט. יאללה, אפליקציה חדשה. אפשר לעשות את זה... לא, נעשה תיקייה חדשה שלא מבלבל, ניו, פולדר.
final exercise, redux. טוב, עכשיו אתם זוכרים? NPX? NPX. Create, מקף, React, מקף, App. מינוס טמפלט, השם שלנו, Redux Excel, Redux. לא, בלי אותיות גדולות, יפה. Excel, או Final Excel. רגיל סיום הנושא. ודש דש טמפלט טייפ. יאללה, בזמן שהוא נוצר, בואו נסתכל רגע מה אנחנו כבר יודעים שאנחנו הולכים להעתיק מפה. כל אלה טייפס סטור סלייס פרום אנאדר דבלופר, שישאר לנו לדוגמה. זהו, שלושת אלה, ואז מהאפ, אולי אנחנו ניקח טיפה מהקוד, אבל זה די שונה. ואז אנחנו צריכים לעשות שתי קומפוננטות, ואנחנו צריכים לעשות גם ראוטר, כי אנחנו רוצים להציג את התוכן על מסך חדש. מסך חדש. כן, ולגשת מהמסך האחר, כלומר מקומפוננטה אחרת, לגשת ולהציג את האות החדש. נכון, להציג את האיש, להציג את הפרטים של האיש, ועם כפתור שמאפשר להוסיף אותו. זאת אומרת שבשתי הקומפוננטות, גם במסך הראשי של כל הגלריה, וגם במסך של פרסון אחד, אנחנו צריכים לגשת אל הסטור, נכון, ולהפעיל מתוך הדברים. יופי. כן. npm start מה צריך cd לפני cd לאפליקציה ו-npm start ונגע פורט ונסגור את הקודמת זה לא עוזר לסגור, צריך לעצור את הפורט קונטרולסי אז גם פה, קונטרול C. זה. ואנחנו מתקים לפרויקט מחדש, הסורס. ואולי נשאיר פה עדיין פתוח את ה-TSX, יהיה לנו אולי כמה דברים להעתיק. מה אנחנו בטוח צריכים מפה? בוא נתחיל אולי עם היצירה של שתי הקומפוננטות. קומפוננט הראשונה, בוא נעשה תיקייה, נקרא לה קומפוננט, נגרור אותה לתוך סורס, כי בטעות יצא לי. בואי נעשה את זה פשוט שלא נסתלח מזה יותר מדי שמספיק, אפשר בקומפוננט הראשונה פשוט להציג תמונות, כשלחצו עליהן זה יוצא גם שם פרטי בתמונה הגדולה. יאללה, סגור, נשמע טוב. אז קומפוננט הראשון שאנחנו נעשה זה יהיה גלרי. גלרי והקטן יקר. רגע, אם אני כבר על זה, אז גלרי 26. והשני יהיה עוד וזהו, בלי CSS נראה רק תמונות, הם גם ככה יצאות קטנות, זה לא יצא יותר מדי גדול. אוקיי, React Functional Component, go. ובגלריה אנחנו צריכים לעשות
אנחנו צריכים מערך של כל האנשים, אנחנו צריכים עכשיו לעשות תוכנית. הסטור שלנו תחזיק את כל האנשים, ולכל איש אנחנו נשמור האם הוא פייבוריט או לא. כן. מתאים? נכון? נשמע טוב? ואז אנחנו נפנה תמיד אל הסטור ונציג את כל המערך שנמצא שם. ואז אם הוא פייבוריט, אנחנו נעשה גם, כן, נעשה את הגבול מסביב. יופי. אז צ'יק צ'ק צ'ק, ללכת מהר לסטור, לשנות שמה את מה שאנחנו שומרים. אפסטייט, האפסטייט שלנו זה לא פרסון אחד, זה מערך של פרסונים. אם ככה, אז כאן זה... מערך. כן, ובמקום the person זה the people, כי זה הרבה. בהתחלה נתחיל עם מערך. הולך? עשרים. צריך להוריד את רידאקס טולקיט ואת רידאקס באופן כללי. רידאקס טולקיט ורידאקס, למה? צריך להתקין. כן, להתקין. להוריד, הבנתי מה אתה אומר. כן, להתקין. חשבתי שאתה רוצה שאני אמחק, להוריד היה לי בראש למחוק. npm i redux. מה הוא ענה לי? npm i redux, והוא ענה לי forward i search. צריך להוריד גם את ה-react redux toolkit, את ה-react redux com. redux, redux js, אוקיי, נכון, צודק, גם צריך את זה. אני רוצה לעשות מהר והולך לי יותר לאט. אוקיי, ספריות הם redux, react, redux, redux, react, מקף, redux. יש לי שמונה באמצע, תודה. אז redux, react redux ו redux js toolkit, זהו, נראה בסדר. יופי, מתקין. אוקיי, יופי. יאללה, מה עוד? אז זה מערך של אנשים. כן. ואז כאן, מה צריך לשנות פה? פאץ' דאטה. ולא יופי. אנשים. ולא the returned person. The returned people. מערך של פרסון. אוקיי, await fetch אל ה-URL הזה, יופי, דאטה, נמיר את זה לזה, וניקח את results ולא את results במקום 0, וזה נקרא לזה people data, שיהיה גם שם משמעותי, ואז the returned people מקבל map על people data, people data נקודה map נקודה נקודה איפה נקודה פה נקודה map, ואז אנחנו ניתן כאן את ה-callback, שעוד שנייה אנחנו ניצל את הקוד שיש לנו כבר כאן שמור, נכון, זה map
ובואו נראה איך אנחנו עושים כל פעם ריטרן של אחד כזה. זה נקרא לזה קארנט. ריטרן. ואנחנו מחזירים כזה דבר. מחזירים עבור כל אחד איש. עכשיו, people data זה לא person from API, זה person from API array. בגלל זה הוא לא יודע שאפשר לעשות על זה map. נכון? person from API array. קיבל את הריזולט. קארנט. כן, קארנט. קארנט, זהו, לכולם קארנט. יופי. אז באמת זה מחזיר the returned people, יופי, זהו, סיימנו את זה. אז אנחנו יודעים לעשות fetch. הפאץ' הזאת לא תיקרא בלחיצה על כפתור, היא תיקרא פשוט בתוך ה-use effect. כן. טוב, אז שלא נשכח לעשות את זה. שם יש להיות למטה. כן, שינינו כאן כל מיני דברים. רדיוסרס, אנחנו לא צריכים את הרדיוסר הזה. אין לנו מה לעשות איתו. יש לנו סאנק שאנחנו צריכים להוסיף אותו. fetch person data, למה קוראים לה עדיין fetch person data שהיא פיפל? אוקיי, אז כשהטנק הזאת רצה יהיה לה או מצב של fulfilled או מצב של pending או מצב של rejected, ואז ברגע שזה אחד מהדברים האלה, אז מה אנחנו רוצים לעשות? פרופילד, אנחנו רוצים להראות את כולם, אנחנו רוצים לעשות... רגע, אבל פה, קודם פה, אנחנו רוצים לעשות set ל-state. אז state נקודה the people, נקבל את מה שהגיע לנו ב-payload נקודה the people, עוד פעם. נכון, the people? לא. מה יהיה בתוך הפיילוד? בתוך הפיילוד יש מערך של אובייקטים. הנה, זאת הבאה, זאת הבאה. The people, כל זה. לא צריך את זה. פיילוד, נקודה. זה גם אמור להיות, איך שקראנו לזה? The people, לא? לא, נותן לך את כל הפונקציות שאפשר לעשות על מערך, אבל לא את ה... הפיילוד הוא המערך עצמו. הוא המערך עצמו, אם את נכנסת אליו, כשאת אומרת... מה נקדם... כתבנו? כתבנו פה שזה... נסר דאפ, פאץ' זה קודם כל, זהירות לעשות פה טעות. אוקיי, ו... שנייה, מכיוון שהיא פונקציית רדיוסר, היא תמיד מקבלת את הסטייט הנוכחי. זאת אומרת שאם אני ניגשת ל-action נקודה payload... הסטייט הנוכחי הוא מערך. הוא מערך של פיפה. לא יכולה להגיד נקודה משהו. זהו, אז ככה, זהו, אמרנו. יופי. עכשיו יש לך את המערך שם, בתוך דפוס. זה אפשר למחוק לגמרי. אם זה במצב פנדינג זה פשוט לואודינג, כל זה לא צריך, וכאן אם זה ריג'קטד גם כן אין לי מה להכניס למערך, זהו, סיימנו. הלאה. קונפיגר סטור, וכאן זה לא אפדייט, אין לנו יותר את האפדייט, ביי. זהו. חוזרים חזרה לגלרי, וב-use effect שלה אנחנו פשוט קוראים לזאת. אז בואו נעשה את האימפורטים, זה אותו דבר כמו ב-APT6. אימפורט, אימפורט, אימפורט. שינינו את השם, אז אנחנו נשתמש באותו שם כמו השם החדש, אפשר לחרוק. ולזה קראנו fetch, למה הוא לא
איפה נקודה סטור? זה לא נקודה סטור, זה נקודה נקודה, לעלות אחד למעלה מחוץ לתיקיית קומפוננטס. לא, לעלות אחד זה, לעלות למעלה זה כן, זה תיקיית הקומפוננטס, ואז צריך לעלות לסטור, לסורס. ככה, ואז סטור. זה בסדר. ואיך קראנו לפונקציה? אוקיי, use effect, UEF. מה אנחנו צריכים לעשות? קודם כל לייבט use effect, ואז בתוך use effect מה אנחנו רוצים? לקרוא למתודה הזאת, לקרוא ל-fetch. זה בעצם ככה, יותר יפה, אז fetch data וכאן זה fetch people. נפלא, ואז כאן כל מה שצריך לעשות זה fetch data. זהו. עכשיו צריך להציג את הדאטה. לקלוט את לעשות סאבסקרייב. רגע, אבל ברגע שכל פעם משתנה המצב של הלואודינג וסקסס וכן הלאה, אנחנו צריכים להציג את הגלריה על המסך. בהתחלה להציג שם את ה... ברגע זה פשוט יוצג אך ורק שזה סקסס. כן, פה אין שום דבר אחר. כי לא עשינו את הלואודינג, אבל אנחנו כן רוצים את הלואודינג, זה היה יפה. איפה... ניתן, זה היה נחמד הדבר הזה. זה. הנה, החזרתי אותו. ואימפורט ללוגו. אוקיי. ומה עוד? זה אפשר להעתיק אותו ישר מפה. ואימפורט ל-use state. יאללה. זהו, יש לנו לואודינג. אז יש לנו את הדבר הזה שהוא יעשה לנו את הלואודינג, במידה ו... הוא עכשיו לא ממורכז וזה, לא נורא, CSS לא כל כך חשוב. Next, ברגע שיש לנו דאטה, אז רגע עכשיו אנחנו צריכים לעשות subscribe, console.store.subscribe, ואז אנחנו צריכים לבדוק את ה-state ולעשות עליו switch, וזה כל הקייסים. זאת אומרת, תכלס, אני צריכה לעשות כאן את הכל. כל זה, ועד לאיפה הוא מתחיל. נפקתי יותר מדי? לא, לא יותר מדי, וגם unsubscribe אני צריכה, כל זה. זהו. אז ב-use effect, קודם כל אנחנו עושים fetch data, מפעילים אותה. בלי כפתור של, של המשתמש. ברגע ש... ואז מיד אנחנו עושים גם סאבסקרייב לסטור, וברגע שהשתנה המצב של הסטור, אנחנו בודקים fetching data stage, ואז אנחנו מחליטים האם להציג את זה. מתחת אליו יהיה לנו שני דברים, נעשה אירו ונעשה את הגלריה, וכאן זה יהיה ככה. set the person data, במקום זה set the people array, set the people array, ויהיה לנו the people array. וכאן אנחנו פשוט נשים
set the people array עם מה שאנחנו מביאים מדי סטייט, עם זה מערך, בגלל זה אני צריכה לעשות כאן דוט או דוט. set the people array, set the people array הוא לא אובג'קט, הוא מערך. ואנחנו לוקחים מפה את the people בלי first. set the people array זה משהו שאני אכתוב עכשיו למעלה כאן, const. people array, the set the people array, use state, שמתחיל עם מערך ריק, ואנחנו נגיד שהדבר הזה הולך להיות people array. אין לנו people, יש person. person array. צריך לייבט person. import from types ונראה בסדר. אוקיי, שני אזורים כאלה של main content, אני פשוט מעתיקה מפה את השמות שלהם, should show main content ושוט show error. ובדיוק אותה לוגיקה כמו פה, רק למה פה the state, the state, לקחנו state, the state, reducer slice, נקודה, the people. בואו נראה למה זה לא מתאים לו. person, missing properties. מה? רגע, דוט דוט דוט, קודם כל, קודם כל זה דוט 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 כדי להעתיק אותו. אוקיי. זהו. אוקיי, אז עשיתי כאן בעצם קופי של מה שהבאנו מהסטור, את כל הפיפל, וזה ברגע שזה דן. זהו, כל מה שנשאר עכשיו זה לעשות כאן עוד שני שוד שואו כאלה ודיב. אחד בשביל המיין קונטנט שעליה אנחנו נציג את כל הגלריה, ועוד אחד בשביל להראות ארור. ארור שישאר, שפשוט יגיד ארור. We got problem. Listen, we got problem. בלי הלוגו, גם פה בלי הלוגו. ופה אנחנו פשוט עושים map. זה לא loading div, זה main, main gallery div, וזה error div. אוקיי, מה כאן? בוא נראה כמה אתם זוכרים React. אם יש לי מערך, אני רוצה להציג אותו על המסך, מה אני עושה? מה? אז אני כותב את השם של המערך שלי, קראנו לו people. רגע שכחתי, קוראים לו the people. the people array, נקודה. מה? למה? רגע, return, בוא נעשה רגע רק div. שם אי השלמת קוד הזאת בתוך זה. נכון. דיב, הדיב הזה נסגר. נמצא עוד פעם, the people array. the people array, נקודה. אני לא מכיר את the people array, איפה שם? הנה המקום שבו הגדרתי את זה. שנייה רגע את מסתכלת שאין כאן איזה משהו חשוד. זה people array. בסדר.
אני יודעת מה, אנחנו לא באבלואציה של קוד. צריך לעשות את זה בתוך סוגר, כן. כן, כזה. דפיפל הרי, נקודה. מאפ, וחזרנו. מה? קרן. טוב, קשה לכתוב דיב וכל זה בתוכו, אז אני אצא שנייה החוצה, אני אצא ככה. דיב, ובתוכו מה אנחנו עושים? אמרת רק את התמונה, נכון? כן. בוא נעשה רגע יותר מהר מזה, רק את השם הפרטי. אוקיי. H3, current, נקודה. רגע, אני בתוך קוד. זה אני כבר יכולה לעשות בתוך זה. current, נקודה, או. נשים את ה-first name של כל אחד. יאללה, אז בואו נראה שהדבר הזה עובד, אנחנו הולכים ל-up ומחליפים את כל זה. גלרי. NPM, זה צריך לצור קודם. NPM, start. cannot resolve logo SVG. איפה זה קורה? הוא לא מוצא את התמונה של הלוגו עצמה. בגלרי TSX. כי זה נמצא רמה אחת מעל, צריך לצאת מגלרי, צריך לצאת מקומפוננס. אז לצאת מ... כאן יצאתי מגלרי, כאן יצאתי מקומפוננס, ומה אתה אומר עכשיו? יצאתי מגלרי, יצאתי מקומפוננס, וכאן אמרו לנו פרוגרס סוויץ'י, לא נראה מה שתהיה עכשיו. אולי עוד פעם? תהיה אחרת? לא, עדיין. איפה הוא מחפש את זה? בקומפוננטס גלרי. השנייה השנייה זה כי בקארד לא כתבת כלום עדיין. בגלל זה הוא צריך אקספורט. נכון, אז חייבים את זה. React Functional Component Tab. וזהו, עוד שיהיה את זה. וזה... למה הוא חופש את זה אבל בגלרי? ביקשת אותו בגלרי. תראי רגע בגלרי. בשורה מספר 7 בגלרי TSX. שורה מספר 7. 7. נגיד כאן, 3, כן. נו, לא כתבתי את זה טוב פה. זה כאן. יצאתי מגלרי, יצאתי מקומפוננטס. זהו. יופי. יאללה, תן לנו. קונסול, יש איזה שקיעה? לא, אין שקיעה. ב-Use Effect עשינו Fetch Data, והפעם עשינו Await, אולי... רגע, אבל עכשיו אנחנו לא רואים, אנחנו צריכים לסיים, יש משיעור אחר. לא, תשכם, זה השיעור הראשון, את יודעת, איך בלעד. כל בסדר, אנחנו עכשיו 2.5 דקות אחרי הזמן. טוב. אז אני נותנת לכם את זה, אני מעלה לכם גם את זה, ו... ביי, תדבגו.